דוד, תצא כבר! די, די, מה את דואגת? צודק, דוד. הממשלה החליטה על הורדת מחירי המים, ולא רק זה. גם טיפולי השיניים חינם הורחבו לילדים עד גיל 14. הרפורמה להורדת מחירי המזון בעיצומה. יחד עם המשך תנופת פיתוח התשתיות, הכבישים והרכבות, והוזלת תעריפי התחבורה הציבורית. יש גם הקלות להקמת עסקים קטנים חדשים. תגבור לימודי 5 יחידות מתמטיקה והתחלת התוכניות להקטנת מספר הילדים בכיתות. אלן סבא. ומהצד השני, גדלו קצבאות השלמת ההכנסה לאזרחים הוותיקים ועידוד שילובם בשוק העבודה. וואו, ואת כל זה בשנה אחת? רגע, זה עוד לא הכל. החיילים והשוטרים נהנים משכר גבוה יותר. המע"מ פחת ומס החברות ירד. הופעלה תוכנית חיסכון לכל ילד. יותר השקעות בתחום הסייבר. ישראל נפתחה לשווקים חדשים. והיצע הדירות גדל עם הסכמי גג ותוכנית מחיר למשתכן. שקט! תהיו שמה בשקט! שקט! לילה טוב, מאמוי. לילה טוב, חמודונת. ומחיר החשמל ממשיך לרדת. ממשלת ישראל. מסכמים שנה של עשייה וממשיכים לעשות. תודה.